באתי לכותל לבקש סליחה. מה, מהבריטית? באת לבקש סליחה? כן, ברור. ונסעת לאומן? כן, גם. השתתחת אבל? למה, הפריע לך הסיליקון? לא יודע, עושים שטויות אחי בשנה. עושים שטויות, כן, מסתפרים כמו היטלר. הם רואים איש צדיק, אני רואה. רובן עטר בסליחות. מה עשית השנה? מה זה משנה? הרבה דברים רואים על זה. וואי וואי, אתה לא צריך לבקש סליחה, אתה צריך לבקש עורך דין. פלסטי סקנה. 100% אחי, זה מצולם. צריך לבקש סליחה מהמוח שלך. על מה צריך לבקש סליחה? אני יותר מדי פוסטינו. מה, איזה הבנות עשית? בן כמה אתה? אני 15. אני יודע איזה הבנות. פעמיים ביום אתה מאבן. אתה לסליחות פה? נכון. אבל אתה דרוזי. אני עשיתי הרבה חטאים. אבל אתה יהודי? בטח, מה השאלה? לא, יש לך פאה נוכרית. מה, מבקשים סליחות? על מה שעשינו כל השנה עכשיו. אז מה, שבועיים אתה מבקש סליחה ואז כל השנה אתה נוכל? אדון הסליחות או סולח לקירות? אני מלא. באת לבקש סליחה? כן. מה שנקרא... תבקש סליחה, אתה מדבר? החטא ועונשו. על מה ביקש סליחה? עליך שאתה כל כך עתיך, סליחה על זה שחיללתי שבת, חי צפון. את חיללת אותי הרגע. דיברתי לפה לסליחות. למה, מה קרה שאני? לא, לא מסכים עם הבונות של הערב בפניו. בפניי? למה, מה, עוננת עליי? אתם רואים צדיקה שבאה לבקש סליחה, אני רואה עוקצת תגנכם. הנה, מישהו ממד, על מה אתה צריך לבקש סליחה? אני צריך לבקש סליחה. על כל הפצועות שאספת השנה. לא, על הכפרדים.